אפשר לקבל את המציאות באופן מושלם. יש טריק. או האם זה בכלל רצון. יש טריק. או אם זה בכלל. זה בכלל כדאי. לא, זה... אתה יכול לגוון. הנה, ראית, נתנו תשובה לשני הצדדים. אז מהניסיון שלי, לקבל את המציאות באופן מוחלט... רגע, לגוון, אמרתי. לגוון, בסדר. קום בבוקר, זה נמלא בעל... אם אני אקבל את המציאות כמו שהיא, כן? הכל טוב לי. אבל מה, אבל אם אני אגיע לדרכה שמעבר לזה, כבר לא אכפת לי מכלום. כבר לא אכפת לי לשנות את המציאות. הכל טוב כבר נהיה גרוע. ואז נהיה גרוע. נכון. שאלה איפה אני עושה. אז אם אתה מגיע למצב שהכל טוב נהיה גרוע, אז או שתקבל גם את זה שזה נהיה גרוע, או שתחזור חזרה ללא הכל טוב. אני לא מגיע לנקודה שלמה, אף פעם, לנקודה טובה. לאיפה אתה רוצה להגיע, לא מתי? רוצה להגיע למצב שגם המציאות טובה לי, וגם אני רוצה לשנות אותה כדי שהיא תהיה או יותר טובה, או טובה באותה מידה. אבל זה דבר והיפוכו. למה לך לרצות לשנות אותה? לא הבנתי, תראה, כשאתה אומר אני רוצה להרגיש טוב, אני מבין. אבל למה אתה אומר אני רוצה לשנות המציאות? בשביל מה לך? אתה העלית שני צרכים, אמרת אני רוצה להרגיש טוב, ואני רוצה שעדיין אני ארצה לשנות המציאות. כדי שהיא תהיה יותר טובה או טוב. יש דברים שלא תלויים בי במציאות. כמו זה שאתה שם עולים ואיבו, כן? וזה דברים שהם משתנים, ואנשים זזים, הולכים, דברים אחרת, דברים משתנים. המציאות משתנה בכל זאת. ויכול לקבל לה תמיד שהיא תהיה מושלמת, גם שהיא משתנה. אוקיי. בסדר, אבל לגבי עצמי, אתה רוצה להגיע למי בצד כזה, שזה לא כל הזמן משתנה. מה אתה רוצה שיהיה? לא הבנתי. לא, תסביר, נו. לא סגור על זה, לא... אז מה האפשרויות שלך? בוא נהיה סגור על זה, מה האפשרויות שלך לרצות? להיות שלם עם המציאות גם כשהיא משתנה. אוקיי, אז איך עושים? הבנתי, אתה שואל שאלה עקרונית, איך אתה יכול להיות שלם עם המציאות למרות שהיא משתנה? אז מה צריך? צריך, קודם כל, אתה רוצה שיהיה משהו יציב, נכון? כן. קודם כל, ברציונל. שלא יביא אותי למצב של אפתיה. שיביא אותי למצב שעדיין אני ארצה לקום ולשנות דברים, תהיה לי מוטיבציה. הבנתי, עכשיו אני אשאל שאלה, בשביל מה אתה רוצה להגיע למצב שתמיד יהיה לך טוב למרות שהמציאות משתנה? לא, אני מצב יותר אידיאלי. ואז מה, בשביל מה אתה רוצה לא להיות אפתי? אפתי זה גרוע. ולמה אתה לא רוצה להיות אפתי? שוב, כי זה גרוע. אוקיי, ואם נביא אותך למצב שבכל מקרה טוב לך גם אם אתה אפתי, גם אתה לא אפתי? גם לא ארצה. למה לא? זה כמו שמישהו אומר, אתה מבקש בקשה שסותרת. אתה אומר, אני רוצה להיות מאושר בלי תנאים, אבל בתנאי ש... לא, זה, לא, תבין מה אתה אומר. אתה אומר, אני רוצה להיות מאושר בלי תנאים, שלא משנה מה קורה שאני לי טוב, אבל תקשיב, יש לי תנאי, אני מבקש שתמיד יהיה משהו מסוים. אם לא, אני לא מקבל את הדי, לא סגור. עכשיו, אם אני נותן לך בלי תנאים, אז מה אכפת לך? עכשיו, אתה יכול להגיד, אני רוצה בלי תנאים ולהיות מרוצה מזה, זה כן. אבל אם נתתי לך אושר בלי תנאים, מה אכפת לך, כאילו, באיזה עטיפה הוא מגיע? מה אכפת לך, לאיזה כיסה אתה יושב? מה אתה אומר? זה גם אפשרות. לא, אז מההתחלה, לא, מה חשוב לך יותר? להיות תמיד מרוצה בלי תנאים, או שתשנה את המציאות? מה חשוב לך יותר? מרוצה בלי תנאים. יפה, אז בוא נבדוק מה זה מרוצה בלי תנאים. אז אתה אומר... רגע, רק שתבין, אתה... אתה יודע, מלא מחשבות, אני חושב שתבין. לפעמים, אתה יודע, לפעמים יש מצב שבא לי להתעצבן, כאילו, יש לנו סיטואציה ואני רוצה להתעצבן. אבל זה קיבל לך, סבבה. לא, אבל אני מתעצבן, וזה כאילו רגש לא, רגש שלילי, של כעס, אבל טוב לי עם הרגש הזה. ולפעמים קורה שאני מתעצבן, שלא מרצוני, ואז אני מרגיש על הפנים. אז אני רוצה שצריך פה תמיד, כאילו, אני רוצה את מה שקורה. בוא נלך בפשיטות. יש מציאות, קודם כל אני רוצה להסביר לך למה חשוב לך סביעות רצון במציאות לא תהפוך אותך להיות אפתי. למה זה חשוב לך? כי אתה אף פעם לא הצלחת להיות סבע רצון ב-100% מזה שאתה אפתי. אתה תמיד הצלחת להיות סבע רצון. זה סותר גם. סבע רצון ואפתי זה סותר. למה? אם אתה מרוצה למה שקורה... אפתי זה מה אפתי? זומבי שלא עושה כלום. שווה ערך. וסבע רצון זה אנרגיות. אוקיי, מרוצה מה? מרוצה מהמציאות, אתה לא שאת לא אכפת לך? אם אתה מרוצה, אז אתה פעיל. אוקיי. זה סותר. תסתכל. אני לא יכול להיות שמח שלי... תראה, בוא נחשוב בי גם, בוא נלך על החלק הראשון של הבקשה שלך. אוקיי?
החלק הראשון זה להיות מרוצה, מה אתה רוצה, תגדיר את זה, אתה במילים שלך, איך אתה מגדיר את זה, תן מילה, מה אתה רוצה? אמרת, המציאות משתנה, ואתה, מה אתה רוצה, שמה? להיות שלם איתך. להיות שלם, אוקיי. להיות שלם, למרות שהיא משתנה. עכשיו, מה שבעצם אתה רוצה? אתה רוצה משהו קבוע בתוך דבר משתנה. נכון? אבל עכשיו, זאת אומרת שאתה צריך לחפש משהו קבוע שהוא יהיה איתך, ושאם הוא יהיה איתך, אז לא משנה כמה משתנה, אתה נמצא בקבוע. כן. כמו נגיד, אתה נמצא בתוך, נגיד, ש... תגיד לו לעשות את זה אחר כך. נגיד שאתה נמצא בתוך איזה משהו קבוע, נגיד בתוך קובייה כזאת, שלא משנה מה קורה בחוץ, אתה טוב לך בקובייה, ואתה גם צריך שיהיה לך נוח בקובייה הזאת, בבועה הזאת לצורך העניין. זאת אומרת, השאלה היא זה, זאת אומרת, מה שאני בעצם מנסה להעביר לך מסר, שהדרך שלך להגיע לאותה סביעות רצון יציבה, לשם כך אתה צריך למצוא משהו יציב ולהתייצב איתו. זה כמו כאילו בוא תמצא את נקודת האיזון, עכשיו לא משנה מאיפה מנענים אותך, אתה מאוזן. זה הגיוני? יפה, עכשיו, איפה מתקדמים מזה עכשיו? מה אתה אומר? אתה אומר שהמציאות משתנה, נכון? המציאות זה עובדה. עכשיו, המצב רוח שלך משתנה יחד עם המציאות. זה גם הגיוני? יפה. עכשיו, אתה אומר, אני לא רוצה שהמציאות שלי, שהמצב רוח ישתנה, אני רוצה שהמצב רוח יתייצב על נקודה X. נכון? במנגנון רוצה לייצב אותו בנקודה מסוימת. אז מה שהשאלה נשאלת היא, זה בעצם מה גורם לשינוי. אם תבין מה גורם לשינוי, קודם כל צריך להבין מה אחראי לשינוי. מה מניע את השינוי, ואם תבין מה מניע את השינוי, אז אפשר, אז אפשר לבדוק האם אפשר לייצב את השינוי, או אולי אין פתרון. אבל אם אתה לא יודע מה גורם לשינוי, אז איך אתה יכול לייצב את המערכת? מה גורם לשינוי? רגע, אני מסביר לך, אני לא הולך לך ישר לפתרון, אני רוצה להסביר את המהלך המחשבתי שמביא לפתרון. אתה אומר, תראה, החיים שלי משתנים, והמצב רוח שלי משתנה במקביל. אני רוצה שהמצב רוח שלי יעמוד על, הגעתי לפה, אני רוצה פה להישאר, לא רוצה להשתנות. אז אני אומר, אתה צריך לבדוק מה יוצר את השינוי, ולראות האם ניתן לקבע את המצב הרגשי X. אז אני אשאל אותך, מה נדעתך, גורם את השינוי? אצלי זה ציפיות. ציפיות ואכזבות. אוקיי, ציפיות, הבנתי. ציפיות ואכזבות. או, מה ההפך של אכזבות? שביעות רצון. דוגמה. אז הציפיות שלך יוצרות עליות וירידות של אכזבה ושביעות רצון. זה לא ציפיות ואכזבות, זה ציפיות שהן יוצרות או אכזבות או שביעות רצון. תבין, אבל זה לא ציפיות ואכזבות, זה ציפיות, כאילו רצונות. עכשיו בוא נשאל. אז מה שאתה בעצם אומר, שיש לך ציפיות ביחס למציאות, והמציאות משתנה, אז או שאתה מתאכזב במציאות או שאתה מרוצה במציאות. עכשיו יש לי שאלה, אם יש לך ציפיות כלפי המציאות, עכשיו, מה בסוף יוצר את השינוי? האכזבה והשביעות רצון. זאת אומרת, אם תמיד היית באכזבה, אז לא היה, אז היית לפחות במצב נתון, לא תמיד שביעות רצון. עכשיו, אתה רוצה, נגיד, תמיד שביעות רצון. זה מה שאתה רוצה, לא? נכון? עכשיו, השאלה שלי היא כזאת, בהנחה שיש לך ציפיות מהמציאות, האם אתה חושב שזה מחויב שפעם תהיה לך אכזבה, פעם יהיה לך שביעות רצון, או שיכול להיות שתהיה לך ציפיות מהמציאות ותמיד יהיה לך שביעות רצון? מה אתה חושב? עובדתית, יש לך ציפיות במציאות, עובדתית, המציאות משתנה, גם עובדתית, ולפעמים הציפיות תואמות את מה ש... לפעמים המצוי תואם את הרצוי, לפעמים לא תואם. עכשיו השאלה היא, בהנחה שיש לך ציפיות, רצונות, האם אתה חושב שיש אפשרות שתמיד תהיה על סביעות רצון? כן. יש לי שאלה, למה אי אפשר לבודד? סביעות רצון, אתה מחליט, זה שאני תמיד בסביעות רצון. לא משנה מה שקורה, אני מקבל מפעל הפיס או שפותחים לי את היד. אני החלטתי להיות בסביעות רצון. השאלה איך מחליטים את זה? מחליטים וזהו זה, גמרנו. טוב, בסדר, זה כמו שהקיר אומר, מה אכפת לך שנותנים לי בעיטה? תלמד ממני, אתה אומר, אני לא... אני תמיד פושר, לא משנה, יפתחו לי את הרקל או ייתנו לי מיליון שקל. תראה, זה בערך... זה אותו דבר. זה בערך, נגיד שעכשיו תהיה מלחמה, ואתה רואה את החתול יושב, הוא לא מפחד, וכולם מפחדים. עכשיו, תראה לעצמך שאתה פתאום החתול אומר לך, מה אתה מפחד כל כך? שם, תירגע. אתה אומר לו, אבל אני לא חתול. מה, אתה מבין כאילו? אז תהפוך לחתול. הוא רואה, הוא לא יודע. אז אני, תקשיב, אני
נגיד, נגיד, נניח שאצלך, אתה פשוט מחליט וזה קורה, נניח, אוקיי? אוקיי. אבל זה סוג של, יש תהליך מחשבתי שאתה עושה. כאילו, זה לא מעצמו קורה, יש איזה תהליך מחשבתי שאתה עושה, עכשיו אתה עושה אותו בלפית השנייה. נגיד, נולדת איתו, זה כמו בן אדם נולד עם איזה דיפולט כזה. השאלה היא זה איך מפתחים לו את המיומנות לעשות את זה. שעשה יוגה. הוא אומר יוגה. לא משנה, הוא נותן לך יוגה, תעשה יוגה, ואז תעשה יוגה. אתה עושה הפרדה בין המצב רוח. ואז אתה יכול להחליט, אתה אומר, אני רוצה להיות מרוצה תמיד. אני שמעתי על אחד שעשה יוגה ולא היה מרוצה. נכון, לא כולם מצליחים, דרך אגב. אני שמעתי על אחד שהיה יוגה, סתם, לא משנה, עכשיו אפשר להמשיך בקשקושים. אוקיי, בקיצור, תקשיב. טוב, תקשיב. השאלה היא מה הוא עושה אם הוא לא יכול לעשות יוגה, אוקיי? עכשיו הוא תלוי על הראש זה, מה עושים? זו השאלה, הוא לא יכול להגיד לו, רגע, חלקי אני רוצה לעשות יוגה. אז תעשה לי יד. אוקיי, יפה, אז בוא תסתכל. אני רוצה רק להסביר משהו, אני יכול ישר לתת לו את התשובה, אבל זה לא מעניין. אני מסביר, סתם, זה הכי מעניין. אני מסביר, רוצה להסביר לו את התהליך המחשבתי של ההתבוננות, כדי שהוא אחר כך יהיה מחויב לעשות את מה שאני אגיד לו בסוף. אם אני אגיד לו, תעשה X, אז הוא יגיד, לא בא לי. אז אני מוביל אותו את הדרך, כדי שכשאני אגיד לו, תעשה X, הוא כבר חייב, אין אפשרות להתנהל. אפשר שאלה קטנה? כן. לפי מה שאתה אומר לפעמים, אי אפשר להיות תמיד מרוצה. אני לא יודע, אנחנו עוד לא שם. אנחנו איתו עכשיו. הוא אמר, הוא עובדות. יש עוד משהו, לפני שאתה ממשיך, יש משהו ככה שעולה לי מתוך זה, שהוא, מה שעלה פה זה כאילו גם מצדך וגם מצדו, שהוא רואה את המציאות משתנה. אבל זה שהוא רואה את המציאות משתנה, זה המציאות. בסדר, זאת האמת, היא משתנה, נכון? הנה, זה שהוא רואה את המציאות משתנה, מאז שהתחיל לדבר, לפחות מיליארד אלקטרונים עזבו אותו ועברו לקיר, ומקיר אליו, הוא כולו השתנה, הוא כבר לא מה שהיה קודם. מה אתה בא לומר? אני אשאל אותך שאלה. אתה אומר, מה הבעיה? שיחליט, נכון? אני אשאל אותך, אבל איך אתה גורם לא להחליט את זה? זאת השאלה. אם הייתי יודע את התשובה, אז הייתי אתה. נכון, נכון, לא, אז לכן אני אומר, לכן אני אומר, שבוא תראה את הניתוח, איך אני גורם לא. לכן אני פה. בסדר, בסדר. חשבתי שאתה פה בשביל סיבות אחרות. לא, רק כדי לראות איך אתה משנה אנשים. טוב, נניח. למרות שאם אני משנה אנשים, זה אומר שאני גם משנה אותך בתפיסה שלך את האנשים. משנה אותי, כדי אני לומד איך לשנות. טוב, בוא נתקדם. תקשיב, עובדתית, מה העובדות הידועות לנו? שאתה רוצה, עובדתית, המציאות משתנה, עובדתית, יש לך ציפיות, ועובדתית, לפעמים הציפייה תואמת את המציאות, לפעמים לא תואמת את המציאות, לפעמים קונפליקט, טוב רע, נכון? יפה. עכשיו אני שואל שאלה, מה אתה חושב? עכשיו, האם אחרי ההבנה הזאת, האם אתה עדיין אומר, אני רוצה תמיד להיות בסביעות רצון? יכול להגיד כן, יכול להגיד לא, מה שאתה רוצה. כן. יפה. זאת אומרת שאתה חושב, שלמרות שהמציאות משתנה, ולמרות שיש לך ציפיות, שהן פעם תואמות המציאות פעם לא, אף על פי כן יש אפשרות ש... שאני אתרזב. שלא תתרזב. אתה יכול לסגור שם את החלון. אתה שמעת מה אמרתי? עובדתית, ידוע לך שהמציאות משתנה, נכון? זה ידוע לך? יש לך רצונות? גם דוגמה, סתם, אני אסתכל כדורי, אני אסתכל משחק ומפסיד. ולמרות ההפסד אני רוצה שכל פעם לעשות ריסט ולהגיע למשחק הבא עם אותה מוטיבציה, לא לבדת. אנחנו יודעים במה אתה משחק. אחר כך אני אפגיש אותך עם עוד שחקן. באמת. אני אבל שואל שאלה אחרת. זה משפיע עליי, על החלטות ה... אני יודע, אבל זה לא נושא השיחה עכשיו. נושא השיחה הוא אחר, באופן כללי. האם זה נכון שהמציאות משתנה? תמיד. האם זה נכון שיש לך רצונות? כן. גם תמיד. תמיד יש לך רצון כלשהו, תמיד יש לך עדפה. כן. האם זה נכון שפעם המציאות תואמת את הרצון, פעם לא תואמת את הרצון? כן. יפה. אז איך בדיוק אתה חושב שקיימת אופציה, ומה אתה רוצה שיהיה בעצם? זה העובדות. מה אתה רוצה שיהיה? להיות בסינכרון עם המציאות, שתהיה התאמה. הבנת, אתה רוצה להגיע למצב שמה שאתה רוצה ומה שקורה שזה שווה. כאילו שבכל רגע נתונים אומרים לך מה אתה רוצה, אתה אומר מה קורה, זה אני רוצה. זה מה שאתה רוצה? כן. אוקיי. עכשיו בעצם העובדה היא שאין התאמה. עובדתית אין התאמה. עובדתית לפעמים המציאות משתנה והרצון שלך משתנה והם לא תואמים. נכון? עכשיו אתה רוצה שהם התייצבו, כאילו, אתה אומר, רוץ טיפה קדימה גם, כאילו, תיישר אותם, אחד עד השני, נכון? יפה. עכשיו, לשם כך, אנחנו צריכים או לגלות מה יוצר את השינוי
יש לנו פה כמה אפשרויות. או לגלות מה יוצא את השינוי במציאות, או לגלות מה משפיע על השינוי של הרצון. אתה מבין את זה? אתה מבין שכאילו אם אתה רוצה לייצב אותם, צריך לראות אגב, מה גורם למציאות להשתנות? מה גורם לי לשנות את הרצון שלי? ולפי זה אפשר לעשות התאמה, אולי תגלה שאין פתרון, נגיד לך, תקשיב. אחד מחליט על מי משנה, אחד מחליט מה אתה רוצה, והם שונאים אחד את השני, ולכן הם תמיד מסתכסכים. מה אתה יודע? אולי צריך לעשות ביניהם שלום. טוב, מה הבנת את הסוף של העניין? הסוף שאולי צריך לשנות את הרצון שלי, לשנות את המציאות. לא, לא אמרתי את זה. יש פה שני גורמים שמשתנים. הרצון שלך משתנה, המציאות שמולך משתנה. עובדתית זה אמת, נכון? עכשיו, אתה רוצה שהם יתאימו. גם נכון? כן. עכשיו, אז מה עושים? איך מתקדמים פה? לא, אז מה זה עולה? איפה זה מוביל אותנו? שאתה רוצה שהם יתאימו, צריך לשאול למה המציאות משתנה, למה הרצון שלי משתנה. עכשיו, לא תגיד לאיפה, כי לאיזה כיוון אתה רוצה ללכת. צריך לבדוק את זה, אם לא נבדוק את זה... אם אתה מנסה לייצב שני גורמים ואתה לא מצליח, אתה צריך לבדוק מה אחראי לשני פה, מה אחראי לשני פה, איך אני יוצר ביניהם התאמה. הגיוני או הגיוני? נו, אז מה בודקים עכשיו? רק פה, רק פה, תעצור פה. תעצור פה? כן. אוקיי, מי רוצה להמשיך? תעצור פה. בסדר, מבחינתי, לעצור פה ולהקל ולהמשיך. בסדר, בסדר, מי רוצה שנמשיך איתו? איתך, יפה? אוקיי. מה אנחנו ממשיכים? לאיפה? למה גורם למציאות להשתנות או מה גורם לרצון שלך להשתנות? בסופו של דבר, גם מה שגורם למציאות להשתנות זה אותו דבר כמו שגורם לרצון שלי להשתנות, לא? אני יודע שזה מה שהוא אמר קודם. נניח, מה את רוצה שנבדוק קודם? מה גורם למציאות להשתנות? אוקיי, מה גורם למציאות להשתנות? רגע, עכשיו רגע, בוא ננסה להבין. נניח שנראה מה גורם למציאות להשתנות. טוב, תשובה, מה גורם למציאות להשתנות? אלוהים. אוקיי, תפגשי אותו, תגיד לו, תקשיב. אתה, לפני שאתה עושה משהו, אתה צריך לבדוק שאני רוצה את זה. אתה צריך לבקש אישור בכתב, חתום, ואם אני, פתאום אני, תעקוב אחרי מה שאני רוצה, תבדוק. אם אתה רואה שאני פתאום לא רוצה, תפסיק. אתה רואה שאני רוצה יותר, זה כאילו... בגלל שהוא לא מרוכז. הוא לא מרוכז. יש לו הרבה משימות. טוב, רגע, בוא נניח, לא תראה. יש יצור אחד, המציאות היא בדיוק מתאימה למה שהוא רוצה, וטוב לו, זה נקרא אבן. זה לא באמת, זה לא אמת. אתה יודע את זה? לא, אין שום אנשים. אבן, כמו שהוא ככה... אבן, אבן. אבן, אבן. אבן, עינון בסוף. אבא, אבן. מה שהוא רוצה זה המציאות, וזה מתאים לרצון שלו, וזה... נו, אז מה אתה אומר לו? להיות אבן? זה כמו תהיה חתול. אבל איך אני אהיה אבן? בסדר, זה... השאלה אם אתה באמת רוצה ככה. לא, בוא נדבר איתה עכשיו. את רוצה באמת שהדברים יישארו כמו שאת רוצה תמיד, זה יהיה לך מעניין? לא, סליחה, לא, לא, זה שונה, לא, זה שונה, כי לאבן אין הרצון בכלל. זה לא אותו דבר. אני לא בטוח שאין הרצון. אז אם אתה לא בטוח שאין הרצון, גם יכול להיות שהיא סובלת. היא יודעת, כנראה לחיות. לא, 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 לא. תחליט, לאבן יש רצון, אין רצון. אם אין רצון, אז אתה לא יכול להגיד, הנה, לא, אבל הרצון שלה זה מה שקורה. מאיפה אתה יודע? אולי נסע לברוח לא יכולה. מה אתה יודע? נגיד שאתה דופק את הראש, נגיד מישהו, נגיד, נותן בעיטה לקיר. נגיד מרביץ לה, אז הקיר מתחיל להיסדק. למה? כי הוא כבר לא נעים לי להיות פה, אתה מזז מהצדדים. כן. יש עוצמת כאב מסוימת שגם הקיר מתחיל לזוז. והבנים הכי סבלות זה בכותל. טוב, בוא נמשיך. לא, הם קבלות את זה בתשומת לב. טוב, בוא נמשיך. אז בוא נראה. עכשיו בוא נחשוב בהיגיון. את שואלת מה גורם לשנות את המציאות, נכון? עכשיו בוא נניח שזה אלוהים, אז זה לא, אז זה הגענו למבוי סתום. כי עכשיו זה איך אני גורמת לאלוהים להתאים את עצמו לרצון שלי, נכון? אלא אם כן נגלה שמי שמשנה את המציאות זו בכלל את אולי. אז זה בעצם איך אני גורמת לעצמי לשנות המציאות לפי מה שאני רוצה. אתה הבנת את זה? בערך. תראה, יש לנו שני גורמים. אחד המציאות, שתיים זה את. זה משתנה, זה משתנה. רצון, מציאות משתנים. עכשיו אנחנו צריכים שהם יתאימו. שתמיד מה שקורה רוצה. עדיף אולי להסתכל לרצון כאילו קצת. לא, עכשיו המציאות, אז אינסטנקטיבית אנשים אומרים זה לא בשליטתי, אני לא יכול לשנות אם אתה יורד גשם, כאילו לא תלוי בי, אנשים לא חושבים שהם אלוהים או משהו כזה, אוקיי? לא כאילו, לא הגיוני.
אלא אם כן אתה יכול לשלוט באלוהים, או, או אתה יכול לבקש מאלוהים והוא יקשיב לך, או משהו כזה. אוקיי, אז לזה את רוצה שנמשיך עם מי גורם לשנות המציאות? עכשיו רגע, ויכול להיות שהחקירה הזאת תוביל לעוד מקום דרך אגב. יכול להיות שהחקירה הזאת תוביל למקום של המציאות לא בשליטתי, והרצון שלי לא בשליטתי, ו... ואין לי שום דרך להשפיע על זה. ואני בכלל לא קיים. לא. ואז אני מפסיק לרצות להשפיע על זה. עוד פעם, הוא אומר, אני רוצה שהמציאות תסתנחרן. פלוס, אני רוצה לגרום לכך שהמציאות תסתנחרן. עם הרצון, נכון? עכשיו, אם בן אדם מגיע להבנה, אם בסוף, אחרי החקירה, הוא יגיע להבנה, הרצון שלי לא בשליטתי. לא. המציאות שלי לא בשליטתי. להגיד שהוא יגיע לזה להבנה הזאת, ממילא, הוא יבין שהאושר שלו לא בשליטתו. הוא עדיין המשיך לרצות להיות מאושר, אבל הוא הבין שזה לא בשליטתו. זה שווה לגבות, כי אין תשובה חד משמעית. חכי, חכי, אני רק מסביר לאיפה זה מוביל בסוף. אם בן אדם יחקור מה גורם למציאות... זה אחד האפשרויות, מה שאמרת עכשיו. נכון, נכון, אני רק אומר... לא, רגע, למה אני אומר את זה? אני אומר את זה כדי שבן אדם יבין שגם אם הוא יגלה שזה לא בשליטתו, גם אז לא תהיה לו בעיה. אני מנסה להעביר מסר שגם אם בן אדם יגלה שהמציאות לא משתנה בגללי והרצון שלא משתנה בגללי, גם אז הוא פתר את הבעיה. זאת אומרת, אם בן אדם יהיה בטוח שהמציאות לא בשליטתו ושהרצון שלו לא בשליטתו, אז הוא יהיה בטוח שהאושר שלו לא בשליטתו. ואז הוא יפסיק לנסות... פשוט לא רוצה לשנות. הוא יפסיק לנסות לשנות. אבל עדיין הוא יוצא לשנות. הוא יגיד, עדיין קיימת האופציה, נכון שזה לא בשליטתי, אבל עדיין יש אופציה שהם יסתנחרנו. אז אני רוצה שהיא תקרה. ואם בן אדם יעמיק עוד ויגיע למסקנה שאין שום אפשרות בעולם שהרצון שלו ושהמציאות יתאימו, אז הוא גם מפסיק לרצות להיות מאושר. ואז הוא יהיה מאושר. ובעצם אני בלי רצון... רגע, תתרכזו, תתרכזו, תתרכזו עוד פעם. שני תהליכים. מציאות, רצון, זזים. עכשיו, אם בן אדם יגיע למסקנה שהמציאות לא בשליטתו ושהרצון שלו לא בשליטתו, זה יגרום לו להפסיק לרצות לשנות, זה יגרום לו להפסיק לחפש את האושר באופן אקטיבי, אבל הוא עדיין ירצה את האושר. כי הוא אומר, עדיין זה יכול להיות. לא, אמנם זה לא בשליטתי, אבל זה יכול להיות. לא בשיטה שלו, אבל הרצון להיות מאושר כן בשיטה שלו. עוד פעם. זה סותר. אתה אומר, אני מגיע למין סיטואציה שהרצון כבר לא בשיטה שלי. אני מבין את זה. נכון. אבל הרצון להיות מאושר... לא, הוא לא מתשור בשיטה שלך או לא. הוא כן, לא בשליטה. עובדתית, המכניזם שלך, אתה מכונה. אתה רובוט. ולהגיד ברצון הוא לא בשביל... רגע, תקשיב רגע, אתה רובוט, אתה רובוט. עכשיו, אם אני רואה, נגיד, את העת הזה נופל, אני אומר, הוא אומר, הוא תכף ייגע בקרקע. אתה נגיד רואה כוס, או כמעט אתה אומר, הייתי שבר. אני אומר לך מה יקרה לך. אני אומר לך מראש מה יקרה לך אם. אם אתה תגלה ש... אם אתה תגלה שאתה לא שולט ברצון, ואתה תגלה שאתה לא שולט במציאות, אז זה לא יגרום לך להפסיק לרצות להיות מאושר. זה יגרום לך להפסיק לנסות להיות מאושר, אבל אתה עדיין תרצה. לנסות, זה אומר, אני שולט בדבר. למה אתה מנסה? כי אתה שולט בזה, כי אתה חושב שאתה שולט בזה. עכשיו, אם תגלה שהמציאות, והרצון לא משתנה, לא תלויים בך, אז זה ממילא זה אומר שהאושר שלי לא תלוי בי, אבל זה לא אומר שאני לא רוצה אותו. אז זה שיא הסבל. לא, זה שיא הסבל. אולי זה סוג של חוסר אונים, גם אתה רואה לך וגם אין לך, וגם אתה לא יכול לעשות כלום. אוקיי, עכשיו, אבל עכשיו, הבנתם את החידוד, גם אם תבין שהרצון לא בשליטתך, והמציאות לא בשליטתך, עדיין, אתה מסוגל לדמיין שיום אחד הם ייפגשו, אתה מסוגל לדמיין את עצמך מאושר, אז אתה תמשיך לרצות להיות מאושר. אבל יש מצב יותר גרוע מזה. אם בן אדם מגיע למצב שמבחינתו הוא לעולם, הוא מבחינתו לא מסוגל לדמיין שהמציאות והרצון שלו חופפים, אז הוא גם מפסיק לרצות להיות מאושר. תראית את זה? עוד פעם, אם הוא מגיע למסקנה שהרצון שלו לא בשליטתו והמציאות לא בשליטתו, אז זה לא גורם לו להפסיק לרצות להיות מאושר, זה גורם לו להפסיק לרצות לשנות את המציאות כדי להיות מאושר. אבל אם הוא יגיע למסקנה שהמציאות והרצון אף פעם לא יתאימו, אז זה גורם לו להפסיק לרצות להגיע למצב שהם יתאימו. למה? כי הוא לא יכול לדמיין שהם יתאימו.
מי הבין את זה? אני. תסביר. זה כמו נניח בן אדם שהוא בכלא, אוקיי? ואם הוא חושב שהוא יכול לעשות משהו כדי לברוח, אז הוא ינסה לעשות אותו. נכון. אוקיי? עכשיו, אם הוא יגיע למסקנה שאין שום דבר שהוא יכול לעשות כדי לברוח, הוא לא עושה כלום, אבל עדיין הוא חושב שיכול להיות שפתאום מישהו יוציא אותו, או יוציא אותו, או משהו כזה. אבל עדיין הוא ימשיך לקוות שיוציא אותו, והוא ירצה את זה. ואז הוא עדיין יסבול, רגע, ואז הוא עדיין יסבול. עדיין יסבול, כן. אבל אם יבטיחו לו ב-100% אתה מכאן לא יפסק... לא, אם יבטיחו לו, אם הוא יהיה בטוח. אם הוא יהיה בטוח, ב-100% שמכאן לא יוצא בחיים, אז הוא גם יפסיק לרצות לצאת משם. אז ממילא הוא יהיה שלם עם זה שהוא שם. כמו שאנחנו לא רוצים לצאת מכדור הארץ, כי אנחנו גם... מנסים, מנסים, בונים חלליות. גם זה מנסים, תתפלא, הכל מנסים, הכל מנסים. טוב, לאיפה זה מוביל עכשיו? קודם כל, הבנת... אם אפשר לשנות הרצון. לא בדקנו. עכשיו, כל זה מופך. עכשיו, בדרך כלל יש פה עוד שאלה, האם בכלל אתה רוצה שתהיה התאמה? מי אמר שאני רוצה שתהיה התאמה? בהנחה שאתה רוצה שתהיה התאמה. זה מה שאנחנו. נכון, אוקיי. אז יאללה, מה אנחנו בודקים? מי משנה את הרצון? את הרצון. איך בודקים מי משנה את הרצון? מאוד פשוט, אתה לוקח משהו שאתה רוצה, ומה אתה שואל את עצמך? למה אני רוצה אותו? זה. אוקיי, אני איך אני רוצה סטייק עכשיו. למה אתה רוצה אותו? כי אני רעב. למה אתה רעב? ובקיצור החפירה הרגילה. בסדר? איפה הגענו בסוף? לא יודע. לא יפשוט. אתה לבד את הצד השני, כאילו... למה זה השתנה? זהו. בסוף מה גילינו? אז נהיה קצת להיות בטוח בזה ב-100%. מה שאני בא להגיד, אם היית... לא. להיות בטוח במה ב-100%? בזה שאין סמכרון, ואז אחרי זה תשלח שלי. טוב, בוא ניתן את התשובה של המשוואה הזאת, אוקיי? התשובה היא פשוטה. אין שום אפשרות בעולם שתהיה קיים ושתהיה תאה מלאה בינך לבין המציאות. אין אפשרות כזאת. אין שום אופציה בעולם, אין אופציה אפשרית, שבן אדם יהיה קיים, ושבו זמנית הוא לא ירצה לשנות את המציאות במשהו. אין אפשרות כזאת, אתה שומע? אין אופציה כזאת. עכשיו, ככל שתבין יותר טוב את מה שאמרתי, ככה זה ישחרר אותך מהרצון שלך להיות בסנכרון עם המציאות. עכשיו, ואם אתה בכל זאת מתעקש, אני עכשיו, בוא נחדד זאת פעם, אין אפשרות להיות קיים, לא רק שאין אפשרות לשבת פה, אתה לא יכול לדע, אפילו שאתה מרגיש אני, אתה אומר אני משהו, אתה לא יכול להרגיש את המילה אני, בלי שיש לך איזה רצון לשנות המציאות. זה קודם כל כעיקרון, זה בסוף הסיפור, זה מה שמגלים. אוקיי? אין אפשרות, ולכן במילה, אתה רוצה להיות קיים, יש לזה תשלום, התשלום הוא שתמיד יהיה חסר לך משהו. אם אתה אומר, תראה, אני לא מוכן בשום פנים ואופן שתמיד חסר לי משהו, אני רוצה להגיע למצב שלא חסר לי כלום אף פעם, לשם זה אתה צריך להיות מוכן לוותר על הקיום, העצמי של עצמך. זאת אומרת, להיות מוכן לא לדעת שאתה קיים. אם אתה מוכן לא לדעת שאתה קיים, אז מה הדרך להגיע לזה? אתה אומר, טוב, אני מוכן לא להיות קיים, העיקר תעלים לי את החיסרון, איך אני יכול לא להיות קיים? אז אני אומר לך, תשאל את עצמך האם אני בטוח שאני קיים. אם תשאל את עצמך, אם אני בטוח שאני קיים ותעשה את זה באמת, אז אתה לא תהיה בטוח שאתה קיים, אז אם לא תהיה בטוח שאתה קיים, אז לא חסר לך שום דבר. איך? אבל איך אתה מגיע למצב? רגע, איך קפה זה? איך קפה? זה סוף המשוואה. עכשיו תשב עם עצמך 100 שנה במערה, למה אני רוצה, למה המציאות משתנה. בסוף אתה תגיע לזה שאם אני קיים, אם אני, אתה אומר אני הולך, אני רוצה, אני זה, אני רואה קיר. המילה אני, אם אנחנו מוחקים אותה, אין אתה יותר, נכון? עכשיו, בעיקרון, אם יש אני, חייב להיות חיסרון. אין אפשרות שיהיה אני בלי חיסרון. ואם אתה, ואם אתה... ויש לך שתי אפשרויות, או לקבל את זה, ולהפסיק לחשוב, ולהפסיק לרצות שיהיה תמיד שווה, או להעלים את עצמך. אם אתה רוצה שזה לא יהיה שווה. אם למשל הוא אומר לך, אני רוצה שהמציאות, אז אין שאלה. פעם תסתנכן, פעם לא תסתנכן. אז אין שאלה, אז מה השאלה? לא, סתם נמרים. אבל זאת האמת עכשיו, אבל זאת המציאות עכשיו. אם זאת המציאות שלה רוצה. אבל זה כבר מה שיש עכשיו. ונניח הוא רוצה, הוא משוון את זה, כי הוא לא רוצה את זה. למה? יש את זה. פעם הוא רוצה את המצב. כן, יש את זה, אבל הוא לא רוצה את המצב הזה. בוא נניח שהוא כן רוצה את המצב הזה. אה, אז היה מה רוצה. לא רוצה, זה גם רוצה. זה פעם אותי, יש לו שניים של הדברים שמציקים. אחד אחד, אחד אחד, אה? אם נניח הוא בא בטענה של המציאות לפעם ככה, פעם ככה, לא מסמכרנת, ואני לא מרוצה מזה. בוא נניח שהוא אומר שהמציאות לפעם ככה, פעם ככה, הוא כן מרוצה מזה. אז אין שאלה. אז יכול להיות תמיד מרוצה מזה שזה פעם ככה, פעם ככה? גם לא.
גם לא, אין אפשרות להיות מרוצה משהו במאה אחוז. למה? אבל אם אתה רוצה פעם ככה, פעם ככה. הבנתי, אתה שואל האם אני יכול להיות מרוצה במאה אחוז מכך שלפעמים אני לא מרוצה. אבל אם אתה מרוצה במאה אחוז מכך שאתה לא באמת מרוצה, אז או שאתה לא באמת מרוצה, או שאתה לא מרוצה מזה שאתה לא באמת מרוצה. סתירה, כן. סתירה, אתה לא יכול להגיד, טוב לי במאה אחוז מזה שרע לי. נכון. אז איך רע לך? איפה אתה, בטוב לי או ברע לי? תחליט. אליעד, אפילו אותי אתה הלכת... הוא ניסה לעשות מניפולציה, הוא אמר, טוב, תראה, גם אם אי אפשר התאמה 100%, גם אם אי אפשר התאמה 100%, בסדר, אבל בוא נעשה שאני ב-100% ארצה את זה שאין התאמה ב-100%. אבל אז ממילא כבר אין חוסר התאמה, אז אתה עוד פעם לא קיים. לפי דעתי אתה עבד בפתרון יותר מידה רחב שלפי דעתי משהו הוא מתכוון. הוא חושב, לדעתי, שיש שני שלוש דברים שמציקים לו בחיים, למרות שהוא הציג את זה כבעיה מאוד כללית. נראה לי שרוב הוא ורוב האנשים מוטרדים מבעיות נורא ספציפיות, לא? זה משהו נורא... היו רוצים לשלם שלוש. נכון, אתה צודק, ילד בגיל 5, בדרך כלל אומרים לו מה מציג לך, אומר שלושה דברים ספציפיים, סדר לי אותם, אני מאושר. אבל הוא לא ילד בגיל 5, הוא כבר עשה את הסיבוב הזה הרבה פעמים, ואז הוא גילה שיש בעיה במנגנון. אולי נשאל את הקלה, מה אתה אומר? אתה מסכים לי? הוא מסדר לך שלוש דברים, אתה תהיה מרוצה? לא. אני מרים ידיים. גם אם תסדר לו את כל הדברים, זה לא משנה. המנגנון עצמו מחייב את זה שתמיד, המנגנון מחייב את זה שאף פעם לא תהיה מרוצה. טוב, מי הבין שאלות תשובות? רגע, לא המשכנו לה איך לוותר על הקיום העצמי. בסוף לוותר על הקיום העצמי. אני לא הסברתי איך לוותר על הקיום העצמי. לא הסברת. אמרת שאם בן אדם ישאל את עצמו מספיק פעמים. לא, אני גם לא, סליחה, לא רק שלא הסברתי, גם לא אמרתי, לא אמרתי שאתה צריך לוותר על הקיום העצמי. אמרתי איך להעלים את עצמך. אם תוותר על הקיום העצמי, יש דרך איך לממש את האופציה. אתה קיים, זו מציאות. עובדתית אתה קיים, נכון? עובדתית. נניח. למה נניח? אתה יודע, אתה חושב שאתה קיים, אתה מדבר איתי עכשיו. כן, אני חושב שאתה קיים. יפה, אתה חושב שאתה קיים. יפה. עכשיו, אני אומר לך, אם אתה צריך לוותר על משהו. אם אתה לא מוכן לקבל שום חיסרון, אתה צריך לוותר על התחושת הקיום של עצמך. עכשיו, אתה יכול להגיד לא מוכן. אוקיי, אין פתרון, שער פה. ואתה יכול להגיד, טוב, אני מוכן, מה לעשות? אני מוכן לוותר. תשובה, אתה שואל את עצמך, אם אני בטוח במשהו. אם אתה שואל את זה ברצינות, אז אתה לא יודע שאתה קיים אפילו. מאוד פשוט. אתה רואה פה קיר, אתה בטוח. תעשה כמה פעמים, לא תהיה בטוח. אחר כך אבל תגיד, אבל אני בטוח שאני רואה משהו. אתה בטוח שאתה רואה משהו? אולי לא יודע, אולי אני אפילו לא רואה משהו, ואני בטוח שאני קיים. בטוח שאני קיים. לך עוד כמה סבבים, ואתה לא יודע שאתה קיים, ואז אין שום שאלה. איך? פה לא מובן. איך? פתאום אני לא יהיה בטוח שיש פה קיר. המעבר הזה, הנקודה הזאת. אני שואל, האם אני... אני אתן לך תשובה, אני אתן לך תשובה. מה אני מחזיק בעד? כוס. איזה כוס? זכוכית. כוס מים, נכון? מה יש בפנים? מים. אתה בטוח שזה מים? לא, אולי אני משאל. לא, בסדר, יפה. זה כוס, אולי זה לא כוס. אולי יש לך את העיה בחושים, אולי יש פה משהו אחר. כל פעם מעלים את הרף. יש דרגות ביטחון, אני בטוח שזה... אני בטוח שזה קורס, אני פחות בטוח שזה מזכוכית, ואני פחות בטוח שיש מים. תראו, קורס, זכוכית, ממים. יש פה משפט, מה אתה הכי בטוח שזה קורס? מה אתה פחות בטוח שזה זכוכית? מה אתה עוד פחות בטוח שזה מים? כי מים, לך תדע מה זה, אולי זה מיץ. זכוכית, אולי זה פלסטיק, אבל קורס אני בטוח. אבל יש פה עוצמה. נראית, שאתה אומר, זאת כוס מים, אתה לא בטוח במילה זאת כוס מים, אתה לא בטוח במזכוכית, אתה לא בטוח באותה עוצמה במילה כוס מים זכוכית. הבנת? יש עוצמה. אם תסתכל במיקרוסקופ, אתה תראה שזה משהו אחר, זה לא כוס מים. נכון, ואם אתה תסתכל בלי מיקרוסקופ, אתה תראה, זה כוס מים. אם תסתכל בטלסקופ, גם כן, אתה לא תראה את זה. דרך אגב, אתה לא צודק, אם אתה תסתכל במיקרוסקופ, ואתה תגדיר כל אטום למה הוא שייך, אתה תראה שזה כוס מים מזכוכית. אתה רואה פה מצב סטטיסטי מסוים. זה לא נכון. אתה תראה את האטומים של המים פה, את האטומים של הזכוכית פה, ואתה תראה את האטומים מסודרים במבנה של כוס. אבל אתה לא תראה כוס. אתה מתכוון לעומת... לא נכון. תראה, אתה יכול להגיד, אני לא מייחס משמעות. אני מחזק את מה שאתה אומר. לא, לא נכון. אני רציתי להחליש את מה שהוא אומר. הוא ניסה לחזק את מה שאני אומר, ואני מחליש את מה שהוא אומר. הוא ניסה להגיד, אם אתה תסתכל עם מיקרוסקופ, אתה תראה רק אטומים. זה לא נכון. אם אתה תעשה מחקר כל אטום, מה הוא מייצג, אז אתה תראה שזה, גם דרך האטומים אתה יכול לדעת שזה כוס מים מזכוכית.
האטום של הזכוכית הוא שונה מהאטום של משהו אחר, והאטום של המים שונה מהאטום של משהו אחר, והאטום של... אז ממילא לפי צורת האטומים אתה יכול לדעת שזה כל זמן מזכוכית, שזה בעצם מה שהמוח שלך עושה. ואתה מפורק את האטומים? לא שונה, בסוף אתה נותן, אם אתה נותן הגדרה. לא, באיזשהו קטע אתה מגיע למקום שאתה לא יכול להגדיר כבר. יש איזושהי נקודה כזאת. ואז מה, איזה נקודה? לא, למה שאתה לא יכול להגדיר? אתה תמיד יכול להגדיר, למה לא? לא, תהיה איזושהי נקודה שבסופו של דבר, זה הכל יהיה איזשהם חלקיקים מסוימים, שאתה לא יכול להגדיר אותם בכלל. אז בסדר, אבל זה עדיין משהו, לא? אבל שאתה לא תוכל להגדיר אותם כחלק מזכות, מקוס או ממים, זה לא משנה. נניח, לא מסכים מזה, אבל נניח. זה נניח, נו, אבל עדיין תהיה לו חוות חיסרון, עדיין תהיה לו חוות שינוי, וכו' וכו'. טוב, מה הבא? את הגבייה תעשה לנו אחר כך. כן. אפשר להמשיך עם הדוגמה ולעשות את הדוגמה שלבים במהלך המחשב. אני אסביר לך את הדוגמה, אם תסביר לי מה הבאת עד עכשיו. התחלנו מ... אני... לא התחלנו, תן את הסוף כבר. תן את סוף המהלך. אוקיי, טוב, תתחיל מאיפה שאתה רוצה, יאללה, נו. תחיל מהסוף, בדיוק. אנחנו רוצים התאמה בין הרצונה שלנו למציאות. נכון. המהלך המחשבתי זה לחקור מה מחייב אותם. אם מצאנו ש... מה מחייב אותם? מי אמר לך להגיד מה מחייב אותם? מי אמר שזה מחויב בכלל? מה משנה אותם? מה משנה אותם, כן. נכון. מה שמגלים בוטר לנו את הבעיה, גילים ששתיהם תמיד השתנו, ואנחנו בטוחים בזה ב-100%, אז כאילו נתקענו בזה. אז אתה לא יכול לדמיין שהם מסונכרנים, ואז אתה מפסיק לרצות לסנכרן אותם. כן. עוד כמה שלבים קדימה, אני רוצה... או שאתה מגלה שאתה שולט גם ברצון וגם במציאות, ואז אתה... לשנות אותם, כן. לא, ואז אתה מרוצה... לא, אתה לא צריך לשנות אותם. אם גילית שאתה שולט במציאות ושאתה שולט ברצון, אתה כבר לא צריך לשנות אותם כרצונך, הם כבר כרצונך. עוד פעם, אם בן אדם מגלה, אמרנו שזה לא, שהוא לא שולט, נגיד, אבל יש גם עוד אופציה. שאם את בן אדם יבדוק טוב טוב מי אחראי לכל מה שקורה ולכל מה שהוא רוצה, הוא יגיד, וואלה, אני אחראי למה שקורה ואני אחראי למה שאני רוצה, אז במילה כבר המציאות מסונכרנת. זה לא צריך לסנכרן אותם. אז שוב אין קיום. אז שוב אין קיום במצב. בסדר. אני אמרתי מה בסוף קורה, אבל בעיקרון אני אומר, בוא נלך על ה... שיכול להיות שתגלה שאני זה שאחראי לכל מה שקורה ואני זה שאחראי לכל מה שאני רוצה. מה זה לכל מה שקורה? אתה ממש אחראי לכל מה שקורה. כאילו אתה בסוף, וואלה, אז אני הצמחתי פה את העץ הזה. הכל. וזה אני אחר. אז זה לא אתה. בהנחה שתגלה שזה אתה, אז גם פתרנו את הבעיה. כי אז אם תגלה שאתה שולט במציאות ואתה שולט ברצון, אז אתה כבר לא צריך ליצור התאמה ביניהם, כי הם כבר מתאימים. פשוט גילית שתמיד יש התאמה בין הרצון למציאות. זאת גם אופציה אפשרית. שאתה מגלה שהרצון למציאות תואמים. זה יכולה להיות עוד אופציה שתגלה, המציאות אני לא שולט, אבל הרצון אני כן שולט. יכולה להיות אופציה שתגלה, הרצון אני לא שולט, אבל המציאות אני כן שולט, ואז אתה תצטרך ליצור את המה. יכול שהוא יגלה שיש לו בתוכו כמה רבדים? כאילו... השאלה מי הוא חושב שהוא. בדיוק, הרובד הפנימי זה המציאות כולה. השאלה אם הוא... כאילו שולט ברבדים, הוא מגיע לאגו בסוף. שהאגו יכול להחליט שהוא חושב אחרת מהמציאות. המציאות מחליטה לא לצאת החוצה מעצמו ולחשוב שהוא האגו, אבל אני מחדד עוד פעם, תתרכזו טוב טוב. אם בן אדם יגלה שבמציאות הוא לא שולט וברצון הוא כן שולט, אז הוא צריך לעשות התאמה בינו לבין, אז הוא יכול ויעשה התאמה. אם הוא יגלה שברצון הוא לא שולט אבל במציאות הוא כן שולט, אז הוא יעשה התאמה. אם הוא יגלה שהוא גם שולט ברצון וגם שולט במציאות, אז ממילא כבר יש התאמה. ואם הוא גלה שהוא לא... ואם הוא גלה ששני... יש לו אותו דבר, במילה יש התאמה בין שלושתן. אני באתי להגיד שיכול להיות מצב שאתה תגלה שאני אחראי למה שקורה, ואני אחראי למה שאני רוצה, ואז במילה גילית שיש התאמה, אבל זאת אופציה. כן, אבל גם אם אתה רוצה להקים, אתה שואל את זה יש התאמה. לא, לא, לא. כי אתה מכיר כל השני וזה... לא, אבל אז אתה... לא, זה ההבדל. כי אם אתה נגיד לא שולט במציאות ואתה כן שולט ברצון, אז אתה צריך ליצור התאמה. כן. אבל אם גילית... תשולט ברצון, תיצור התאמה, וזה... תתרכז. אם אתה מגלה שאתה לא שולט במציאות ואתה כן שולט ברצון, אז אתה צריך ליצור התאמה. אבל אם אתה מגלה שאתה שולט במציאות ואתה שולט ברצון, אתה לא צריך ליצור התאמה, כי גילית שיש התאמה. למדת את זה? לא.
לא, אם אתה שולט גם ברצון וגם במציאות, אתה צריך לסנפי. לא, אבל אם גילית שאתה זה ששולט בהם, זאת אומרת שאתה יוצר את המצב, אתה לא צריך לשנות אותו. אוקיי, בסדר. מה בסדר, מה הבנת? סבנת זה שונה? הבנתי, כן. מה הבנת? שאם אתה שולט בשניהם... אם גילית שאתה עושה את כל מה שקורה, ואתה עושה את כל מה שאתה רוצה, אז מה אתה... זה נגמר השאלה. כן, בכל שאתה עושה אותם לא בסינכרון. לא, אבל אם אתה מצליח לראות שאתה... בסדר. לא, עדיין אתה מסנכרן אותם. אם אתה רוצה. לא, בסדר, אבל אם גילית, אני רוצה... לא, אבל לא, אני לא מסכים איתך. כי אז אתה אומר, אני גם רוצה את הקונפליקט. אם אני רוצה את כל מה שקורה, ואני קורא את כל מה שאני רוצה, זאת אומרת שגם אני רוצה שהם לא יתאימו. נכון. ובכל מקרה, בסוף הפרשייה הזאת, מה שאתה מגלה, אני שמח בשבילך, מה שאתה מגלה, אתה אין לך זכות דיבור. תשתוק, הלאה. בכל מקרה, מה שבן אדם מגלה בסוף הסיפור זה כזה דבר. עכשיו נוסיף עוד רבדים. אם אתה בתוך השכל שלך, אז מהיבט מסוים אתה יודע שאתה עושה הכל ואתה עושה את כל מה שאתה רוצה. מבית מסוים אתה יודע שאתה לא עושה לא את מה שאתה רוצה ולא את מה שאתה עושה, לא את מה שקורה לך ולא את מה שאתה רוצה, אתה לא מחליט, שניהם זה אקראי, שניהם זה סיבתי, אתה גם שולט בהכל, אתה גם לא שולט בשום דבר, וכל האופציות נכונות, בו זמנית, אוקיי? דלת, בקיצור. לא, לא. עוד פעם, בסוף, מה קורה בסוף? מה קורה בסוף? בסוף זה עובד ככה, אם אתה לא קיים, אין שאלה, אין תשובה. אם אתה קיים, אז מה האמת? האמת היא שאתה אחראי לכל מה שקורה, ואתה אחראי לכל מה שאתה רוצה, ובו זמנית אתה גם כן לא אחראי לשום דבר שקורה, ואתה לא אחראי לשום דבר שאתה רוצה. כאילו העולם נוצר מעצמו ולא מרצון של מישהו. ובו זמנית, לפעמים אתה שולט במציאות ולפעמים לא, ולפעמים אתה שולט ברצון ולפעמים לא. דו זאת אופציה. ובכל מקרה, עדיין תמיד יש איזה חיסרון. תמיד יש איזה חיסרון. עכשיו, אתה לא רוצה אפילו את החיסרון הקטן? אתה צריך לוותר על הקיום שלך, אתה צריך לוותר על ידיעת האני. למה? כי כדי לדעת שאתה קיים, אתה צריך להרגיש שיש משהו שאתה לא, ואז אומר שאתה חובש החיסרון, ואז חסר. אבסולוטי. כדי לדעת אני, אתה צריך לדעת יש משהו שאני לא, אם יש משהו שאני לא, אז אני יודע שמשהו אני חסר אותו, ואם אני חסר אותו, אז חסר לי. אין אפשרות להתחמק מהעניין. עצם זה שאתה אומר, אני לא המציאות, אז יש לי חיסרון, כי אני חסר משהו. מאוד פשוט. אתה אומר, אני, פירושו לא אני, חיסרון. זה מאוד פשוט. אתה לא רוצה את החיסרון הזה? צריך לוותר על הכל, כולל על הקיום. איך, מה עושים בפועל? אתה שואל את עצמך, אני בטוח, אני בטוח, אני בטוח, אתה עושה את זה מספיק פעמים, אתה נעלם. בטוח שמה? בכל מה שאתה רוצה. אני קראתי בטוח, יש משהו שאתה בטוח בו? יפה, תבדוק את זה, אתה, מה אתה הכי בטוח? אני חושב משמע אני קיים, נגיד. נגיד. אני, מה שרציתי להראות לכם בהמחשה לגבי העוצמה של הדברים, נגיד לדוגמה, אני יודע שיש פה כוס מזכוכית עם מים, רציתי רק להראות לכם שזה לא אותו דבר. הכוס מזכוכית, כוס זה אתה יודע בעוצמה מסוימת, אז מים זה בעוצמה אחרת, זכוכית זה עוצמה אחרת. זה יותר מזה, נגיד זה שאתה רואה פה כוס ונגיד פחות מוחשי לך מזה שיושב על הספה. זה שאתה רואה פה בקבוק, זה יותר מוחשי לך מזה שאתה רואה פה כוס. זאת אומרת, אתה אומר, שניהם אני רואה, לא, אבל זה יותר מוחשי, זה עוד פחות מוחשי. נכון? ומצד שני, מהיבט מסוים, זה שיש פה קיר, זה יותר קרוב אליך. ומהיבט מסוים, הפוך. זה שיש פה בקבוק, זה פחות מוחשי לך מזה שיש פה קיר, כי אתה אומר, נכון שזה קרוב, אבל זה גדול. את הקיר, את הבקבוק אולי אני מדמיין, אבל הקיר, אין מצב, אני מדמיין את כל הקיר. זאת אומרת, זה לא מה שאני, זאת אומרת, בתוך החוויה עצמה יש המון עוצמות. עכשיו, איך מתחילים, איך מגיעים ללא לדעת שאתה קיים? מתחילים מהדברים האלה, אני בטוח שיש פה בקבוק, כסח אותו, אחר כך לך יותר גדול, בטוח שיש פה שולחן, חסל אותו, אחר כך תגיד, יאללה, כל מה שאני רואה, אני בטוח זה קיים, וואלה, וואלה, לא רואה. אז במכה אחת העלמנו את כל החושים, אחר כך תעבור לשמיע, אחר כך תעבור, נגיד, מה יותר חזק, לגעת במשהו או לראות משהו? לגעת. אז אתה קודם כל מחסל את חוש הראייה, אחר כך מחסל חוש שמיעה, אחר כך מחסל חוש מישוש, אחר כך מחסל את כל החושים בכלל. אחר כך אתה אומר, ככה אתה מתחיל לעבור מסודר, אחד, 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 עד שבסוף אומר, טוב, אבל לפחות יש משהו. מי אמר שיש משהו? אולי אין שום דבר. נכנס לעומק, ואז אתה לא יודע כלום, ואז אין שאלה. מה אתה אומר? לא אומר, אוקיי. אין השאלה. שגם איפה קורה לפה. טוב, הבנו? הוא עכשיו רוצה להיכנס לזה.